אנחנו בתוכנית של מכנה משותף. אני אייל צמיר, יושב ראש נוער העבודה לשעבר ודובר תנועת המחאה עכשיו הנוער, ואיתי הראל, יושב ראש נוער הליכוד. הראל, מה קורה? המצב, אייל. חי וקיים. חשבתי, השאלה הראשונה, לשאול אותך אולי זה, איך הגעת לתפקיד שלך בעצם? האמת ממש במקרה, האמת אני, הפוליטיקה לא נהנה אותי כל כך, אני בכלל התעסקתי בכדורגל, שחקתי כדורגל, זה היה הכל. הייתי הולך לטדי, אתה יודע, למשחקים של ביתר, ואז בחירות רביעיות, היה יום חופש, לא היה משהו כל כך, אתה יודע, מעניין. אני חושב שזה היה בכיתה ח' אפילו שאני הייתי, ולקחתי דגל של הליכוד, חולצה של הליכוד, פשוט הלכתי והסתובבתי בבחירות הרביעיות. אבל איך הגעת לשם, כאילו? מי ילד שלא מתעניין ללקחת חולצה של הליכוד? מתחת לבית שלי, אתה יודע, אני מאוד אהבתי את ביבי, ועדיין מאוד אוהב את ביבי, ואמרתי, טוב, אני הולך, אני רוצה שהיה את הפלונטר הפוליטי, זה היה בחירות שלישיות. וטוב, יאללה, הגיע חלס, עושים את זה כבר, טוב, מספיק, בוא ניתן את החלק שלי, וזה היה נטו בשביל להעביר את היום הזה, נטו בשביל לעשות משהו מעניין. והתאהבת? כן, זהו, אני זוכר בבחירות לפני כן, שהייתי באוטובוס, הכל היה מפוצץ, תל אביב, אין, מה, עד לשם אני אסע עכשיו בשביל מהחצי יום, והלכתי, וככה עברתי את היום, אני זוכר שישבתי מול המדגמים, ולא הבנתי כלום, ישבתי עם ההורים שלי, אבא שהתחיל להסביר לי, תקשיב, לא ידעתי מה זה 61, לא ידעתי איך צריך להגיע לשישי, כלום. אבל איך מגיעים מזה לפני, כמה זה, השנתיים? התאהבת. ליושב ראש נוער הליכוד כבר שנה שנייה. אתה זוכר, אתה מכיר את המשפט אהבה מבת ראשון? איך? אהבה מבת ראשון. זה. ישבתי מול המדגמים שאבא שלי הסביר לי, ופשוט התאהבתי, חד משמעית התאהבתי. זה יפה שנכנסת לפוליטיקה בבחירות שבהם סוף סוף הצלחנו להקים ממשלה אחרת, כאילו זה יפה. ישר לתוך התפקיד של האופוזיציה שלו, התפקיד הכי קשה אפילו. תראה, אני אאחל לך עם כל האהבה לחזור אליו כמה שיותר מהר, אבל לא משנה. אנחנו נשאיר את זה לאחר כך. הגעת למשפחה פוליטית, כאילו, אמא, אבא. הכי בסיסי שיש, למי אתה מצביע לליכוד, לא יותר מזה, נטו זה. ולא יושבים, רואים מהדורה מרכזית, אבא שלי זורק הערות, לא משהו ביג די, לא... אתם מתעצבנים מול החדשות. כן, וזהו, ואני זה, אפשר להגיד שבשנים, בשנה, שנתיים האחרונות, מה שממש נבחרתי להיות יושב ראש, ברוך השם, וכל זה, אני זה שהכנסתי את כל המשפחה לזה, פתאום אתה יושב, אתה רואה כל המשפחה שלי מול ערוץ 14, מול הסרטונים, ערוץ הכנסת, נאומים, באמת, התאהבו בזה כל המשפחה יחד איתי. אני רוצה לשאול אותך, בתור גם דובר המחאה, למרות שאנחנו לא מסכימים, מה התפקיד של הנוער בימים האלה של המחלוקת הפוליטית שיש? אני חושב שלנוער יש תפקיד אדיר מהסיבה הפשוטה שא', יש לנו הרבה זמן פנוי יחסית לאנשים מבוגרים, ב', אנחנו יכולים להיות בגלל האנרגטיות שלנו, הכוח הראשי, המוביל, במחאה בכל ארגון פוליטי, וג', בגלל שבסוף... הכל ישפיע עליי ועליך ועל נוער הרבה יותר משישפיע על אנשים מבוגרים ועל חברי הכנסת. אני אגדל זה... העתיד של המדינה שתהיה דמוקרטית או דיקטטורית או איך שהיא לא תהיה. אני זה שבסוף יסבול או ירוויח ממה שקורה כאן עכשיו. מה שאתה אומר עכשיו זה בדיוק המשפט שמתחבר למה שז'בוטינסקי אמר. ז'בוטינסקי אמר, בלעדי הנוער לא תתכן לשום תנועה. וזה לאו דווקא תנועה, זה גם מדינה. כי... מי שאז הקימו את המדינה, אלה היו חבר'ה צעירים. האצ"ל, הלח"י, הפלמ"ח, הם היו חבר'ה צעירים, אפשר להגיד פחות או יותר בגיל שלנו. ולא רק לא תיתכן לשום תנועה, זה גם מדינה. לכן כל כך אינטואטיבי לי הפעילות של הנוער, כי זה נראה לי לא עניין של תחביב, אוהב, לא אוהב, זה כאילו, זה כמעט הישרדותי. גם. אני אחיה כאן עוד איקס שנים, אני רוצה להשפיע על העתיד שלי, חשוב לי לחיות במקום טוב, במדינה טובה, במדינה דמוקרטית. אז אני אקום ואני אעשה מעשה. זה הכי הישרדותי. יוצא לי הרבה פעמים לחשוב, כאילו, אוקיי, עוד נניח 20 שנה, 30 שנה, מי שיהיה ראש ממשלה, מי שיהיה שר, מי אלו יהיו החברי כנסת, הם יהיו בשנתון שלי, 2006, 2005, ובאמת זה עזוי, ואני רואה את החברים שלי, והרבה ילדים, שכל הזמן מול המחשב, מול המחשב, ומי שמתעסק בפוליטיקה היום, אפשר להגיד שזה די נדיר. אצלי בנוער יש כמה מאות, גם, אני מניח, גם אצלך. התלמיד היחיד בבית ספר שמתעניין בפוליטיקה. כן, ברור. כן, כן. וכאילו, אני אומר כאילו, מי אלה שישבו? מי שהיו במחאה כמוך, מי שהיו בתנועות נוער פוליטיות, מי שפתאום קרה לו משהו במהלך הצבא או משהו שאמר, טוב, אני רוצה לשנות משהו. ואני חושב שזה גם חלק מהתפקיד שלנו בתור מנהיגים של תנועות נוער, אם זה נוער הליכוד, ואם זה אתה בעבר נוער העבודה ודובר המחאה של נוער עכשיו, שהתפקיד שלנו כרגע זה... עכשיו הנוער לחשוף... רק, ב... שלא הרגו אותי אחר כך. עכשיו הנוער. זה לחשוף כבר בגיל הזה
את הבני נוער על הפעילות הפוליטית, לחשוף אותם לענייני המדינה, כי אני כן, אני כן חושב שצריך, ואני בטוח שאתה גם מסכים איתי, שכן צריך שבני נוער יהיו הרבה, הרבה, הרבה יותר ב... יהיו יותר מעורבים, יותר יכירו, יותר ידעו ברמה הבסיסית. אפשר להגיד שזה די נדיר להיות כמונו, להיות יושב ראש תנועת נוער, או להיות דובר מחאה, או לצאת. אני עוקב אחריך בטוויטר, ואני רואה את הכל, את התמונה השבועית שלך מכל מחאה, אם זה באיילון, אם זה בקפלן. אני אתמול סגרתי את השבוע ה-23 לדעתי, בנאום בראשון לציון. כן, זהו, אז... אפשר להגיד שזה די נדיר. כן, אבל זה כן מבאס, ואני רואה, אני הולך לנאום, אני רואה שאני פוגש איקס בני נוער במהלך המחאה, ואני פוגש הרבה הרבה יותר בדרך למחאה, שצועקים עליי, שמקללים אותי, שמאחלים לי דברים שאני לא אחזור עליהם, כאילו, יש זיכרון שמש צרוב לי, אותי הולך עם עוד 10 בני נוער, באמת אחרי המחאה עשינו צעדה של 10 אנשים עם טופים, מגפונים, פשוט זרקו עלינו ביצים, על בני נוער, זה היה משהו כאילו, שוב, זה נצרב לי בזיכרון, שכאילו, לא יודע למה, דווקא על בני נוער, יש שם ידי בני 12, 13, 15, 16, פשוט ביצה אחרי ביצה. אני חושב ששני הצדדים חוו את הדבר הזה, ברור שיש כזה יותר, יש כזה פחות, ועצוב לי לשמוע את זה, כי זה לא הדרך. אני בטוח שזה שעכשיו שזרקו עליך ביצים, לא שתשנה את הדעה הפוליטית שלך, ולא יגידו לך טוב, זרקו עליך ביצים, בוא נלך הביתה, אני עכשיו בעד הרפורמה. זה לא מה שיקרה. זה... רבין אמר, אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. אם היו זורקים פנקייקים, יכול להיות, אבל כל זה ביצים אז לא. ואני רוצה לשאול אותך, כאילו, אתה מרגיש שיש לנוער כוח פוליטי? אני חושב שיש לנוער המון כוח פוליטי, כמו שאמרתי קודם. ואני חושב שזה זה גם הזמן לומר שאנחנו מכירים לא מהיום. לא מהם. שיתפנו יחד פעולה בימים שבהם הייתי יושב ראש נוער העבודה, קידמנו הצעת חוק משותפת שלצערי הרב, בזכות ניר אורבך שהחליט לפרוש מהממשלה, הצעת החוק לא הצליחה להתקדם. היא רק היה מחכה חודש, חודשיים. אולי היה מגיע לקריאה שנייה ושלישית. באמת, אני אומר שכאילו, המטרה של שנינו, שמה שקרה לך, שזרקו עליך ביצים, זה לא יקרה. זה כאילו, לנרמל את היחסים בין נוער ימני לנוער שמאלני, לשבור את הסטיגמה, כי לי כואב שיש סטיגמה לשמאל של בוגדים, של... בכל מחנה יש את הקיצונים שעושים את השם שלו. אבל בוא נדבר על הסטיגמה הזו רגע, כי משהו שמאוד מאוד כאב לי. שמעתי את חברת הכנסת טלי גוטליב, באמת, היא נבחרה, פריימריז, הכל בסדר, אבל אומרת, ואני מצטט, השמאל בגד במדינת ישראל. עכשיו, זה לא מה שזעזע אותי, כאילו גם, אבל לא בעיקר. מה שזעזע אותי היה שאף אחד לא התייחס לזה, שזה כאילו הסף מינימום הלגיטימי שקורה כל הזמן, ואני באמת שומע את זה כל הזמן, אבל אני כל הזמן שומע את זה מבני נוער שמקללים אותי ברחוב, או מהחברים לכיתה שלי שלא מבינים למה אני שמאלני, אם אני בוגב, אם אני שונא את ארץ ישראל ואת עם ישראל. אני חושב אז שנייה, שאני רוצה לסיים שנייה אחת. כשטלי גוטליב באה ואומרת את זה בפה מלא, ואף אחד לא מדבר על זה, אז כאילו, היא מנרמלת את זה. וזה מפחיד. לגמרי. אני אגיד לך... וטלי גוטליב זה לא המשה מירון. טלי גוטליב היא חברת כנסת. אני רוצה לחזור על זה ולהגיד שהמטרה שלנו זה היה כן לנרמל את היחסים בין נוער ימני ולנוער שמאלני. ובאופן כללי, שזה לא יגידו שמאלני זה כי שמאלני, זה לא כללה. יש שמאלנים ציוניים, אוהבי המדינה, כמו ימניים. רובם המכריע של שמאלנים. אני את האמת, כן, כן, לגמרי. אני לגמרי הייתי יושב איתך בממשלה, אני לגמרי הייתי משתף איתך פעולה במידה ובעוד כמה שנים, כי אני מכיר ואני יודע שאתה אוהב את ישראל, אתה בעד המדינה, אתה ציוני, אבל כמו בכל דבר, יש את אלה שעושים את השם. גם לי, יש המון אנשים, אם זה לאו דווקא בתוך הכנסת, שהם פשוט באים ואורסים ומוצאים שם רע לציבור, לך לצערי, לציבור השמאלני, שעומדים ומנופפים דגלי אש"ף בזמנים מאוד מאוד רגישים. אני הייתי בהפגנות, וזה חלק מהם מדברים על דגלי אש"ף, זה מנגן לי איזשהו מיתר, כי אני הייתי בהפגנות, ואני ראיתי את דגלי אש"ף. ההפגנות בקפלן, ואולי אני אחר כך אחתוך גם את החלק הזה, כי זה חלק מאוד חשוב. הם בצומת הגדולה, שממנה יש לרוב את תמונות הרחפן, ולכל אורך רחוב קפלן, כמעט עד להבימה. עכשיו, בצד השני של הבמה, הכי הכי רחוק שאפשר, הכי מחוץ, יש את הגוש. הם קוראים לעצמם הגוש נגד הכיבוש. לרוב יש שם 10 דגלי פלסטין. אני לא חושב. אני חושב שמי שהורס לנו, זה מחנה שלוגית, אני יכול להבין את האינטרס של מחנה הימין למתג את ההפגנה נגד ההפיכה המשטרית, כהפגנת שמאל קיצוני, כהפגנת פלסטינים. אבל אני חושב שכאשר לוקחים הפגנה של מאות אלפים ישראלים פטריוטים,
שדואגים וחרדים מהעתיד שלהם, ומתמצטים אותה לתמונה מהקצה השני של ההפגנה, זה לא מתמימות. יש כאן כוונת מכוון. מה ששאלתי אותך, שכאילו, אתה לא יכול להבין את זה שכאילו אותם אנשים, גם אם זה מאות בודדים ביחס לעשרות, הם לא עושים לכם את השם, כי אני מכיר, מי שלא מכיר אותך, אני לעולם לא הייתי זרוק עליך ביצים או מתנהג עליך בשום אלימות, לא מילולית ולא פיזית, כי אני יודע שאתה מהסוג הטוב, אתה אלה שאוהבים את המדינה, ויש על אחרי, יש המון כמוך, המון, הרוב המכריע כמוך, הרוב המכריע. זה לא סוג, זה השמאל אוהב את המדינה, אבל, יש בשמאל בדיוק מה שיש בימין, כי אלה שלא אוהבים את המדינה. ולצערי, הם הורסים לכם, לצערי, הם הורסים לכם, אני בטוח שאם לא היה את זה, המצב היה נראה אחרת לגמרי. המצב היה נראה אחרת לגמרי, ואני יכול גם אותו דבר להעיד גם על הצד שלי. אני לא מרוצה מכל מה שקורה, ואני גם לא יכול לשלוט בזה. וצריך, אני כן חושב שגם בני הנוער צריכים להסתכל על הדבר הזה, בתור דבר, ולא להכליל את כל המחנה על הדבר הזה. אבל הרי אתה יודע, אתה אומר, הם הורסים לכם. אם הם היו שם, ולא היו באים ומשתמשים בהם באופן ציני בשביל לעשות דה-לגיטימציה, ואני אומר, לבוא להשתמש, זה אומר ראש הממשלה, שהוא גם שלי, שהולך ואומר שההפגנה שאני השתתפתי בה, ההפגנה של מאות אלפים בגלל עשרות ומעלה את הדגל פלסטין, זה אומר חקים, זה אומר שרים בכירים, אני לא עניף דגל פלסטין, אני לא מסכים עם זה, אני רואה שדגל פלסטין מונף, זה עושה לי רע, אבל אני גם דמוקרט, יש בישראל חופש ביטוי, וזכותם להניף דגל פלסטין, גם אם זה עושה לי מאוד מאוד רע. וכשמגיע נתניהו ומעלה את התמונה מכל ההפגנה של מאות אלפים, והוא יכול להתמודד איתה אידיאולוגית, הוא יכול להסביר למה הרפורמה חשובה, אבל הוא בא וטוען, ההפגנה הזו היא של שונאי ישראל, ההפגנה הזו היא פלסטינית. אז זה לא הם שעושים לנו, זה עושים לנו דה-לגיטימציה. אבל אני חושב... ואני עוד פעם, אני כל כך... כי זה באמת כואב לי שככה מתייחסים אלינו. מה שאני הייתי מצפה, שאותם אנשים שעומדים בראש המחאה, לא משנה מה... אני לא מסכים איתם בכלל עם שום דבר, אבל אם הם היו באים ופשוט מוצאים הודעה שהם מסתייגים מאותם חבר'ה, לא, מה להגיד? אז תן לי לספר לך סיפור. לרוב, בתחילת המחאות בקפלן, בשעה, בסביבות שש, יוצא צעדה מתל אביב, אני שחרר את השם שלה, כיכר דיזנגוף. מכיכר דיזנגוף בתל אביב, חזית הברודה, והרבה מאוד מגורמי המחאה. ולאורך קפלן, עד שהם מגיעים לסביבת הבמה. במוצא שאחרון, לפני שבועיים, פעם ראשונה, שעלתה הרצון של הגוש נגד הכיבוש להצטרף לצעדה הזו. אני לא יכול למנוע מהגוש נגד הכיבוש, זה לא בערכים שלי, שנייה אחת, לסתום פיות של אנשים. אבל מה שקרה כאשר הם אמרו את זה, זה שכל הארגונים האחרים החליטו שלא תהיה צעדה. אני יודע בוודאות שאם היו מניפים אצלי חייל דגל קיצוני כזה או אחר, אני יודע שאני הייתי מסתייג מהם, כי אני לא רוצה להיות... אראל, יש הבדל בין להסתייג לבין להוריד את הדגל. יש הרבה דגלי כהנה שמנופפים באווירות הימין. לי מאוד כאב לראות את הקיצוניים האלה משתלטים על הפגנות גם שלכם וגם שלנו, כי אני, אף הפגנה, גם הפגנת תמיכה וגם הפגנה לא תמיכה, היא לא קיצונית. נמצאים שם אנשים מכל הסוגים, ואסור לתת למיעוט להשתלט. ואני מבין את זה בתור בן נוער של מעולה פוליטי. המחנה, ועוד פעם, זה באמת כזה כואב לי. מצד אחד אנחנו אומרים שאסור לתת למיעוט להשתלט, ואני מסכים איתך לחלוטין. מצד שני, הניסיון לעשות דה-לגיטימציה הוא הרי לא מתבסס על דעת הרוב, הוא מתבסס על דעת המיעוט שבהפגנות. כשאנחנו מעלים דגל פלסטין מההפגנה של מאות אלפי אנשים, ואפשר לראות בהמון המון תמונות נוספות ואחרות, אלפי דגלי ישראל מתופפים ואומרים שזו ההפגנה, אנחנו לא רק נותנים למיעוט להשתלט, אנחנו גורמים למיעוט להשתלט. אני רוצה... אבל בוא נמשיך הלאה. אני רוצה שנדבר קצת, נזכיר את השיתוף פעולה שהיה לנו. אומנם דיברתי, אומנם הזכרתי את השיתוף פעולה הזה בשתי מילים, אבל כן חשוב לי שניתן לזה גם במה, שהמטרה שהייתה לנו לשתף פעולה, זה כמו שאמרתי, כן, אפשר לשתף פעולה, לא חייב רק לשנוא, ולא חייב להתווכח כל הזמן, כי אם יש נושא שכן אנחנו יכולים לקדם, בסופו של דבר, כי המטרה שלנו זה לקדם את הבני נוער בישראל, לפחות בגיל הזה. אני ממש ממש מסכים איתך, וחושב גם שכאן זה זמן, ועבר מספיק זמן גם ממש, כשאנחנו ישבנו, וחשבנו איזו הצעת חוק, ואיזה נושא חשוב לנו לקדם. כל אחד עשה ויתור. קחים זה שכל אחד עושה המון ויתורים. אני הייתי שמח לקדם הצעת חוק לנסיגה מיהודה ושומרון, להסדר מדיני, אבל פחות נראה לי. אני בא להתרחב. אבל גם חשבנו שהחשיבות הגדולה האמיתית בסוף היא לא בלהעביר ולהכניס את ההצעה המאוד חשובה, הורדת גיל ההתבגרות מגיל 17 לגיל 16,
זו לא הייתה המטרה הראשית. המטרה הראשית הייתה להראות שבגיל הזה, שבני נוער מסוגלים לשתף פעולה. זה מעולם לא קרה. תראה, אני חושב, מצד אחד זה מעולם לא קרה בקרב בני נוער, מצד שני, אם תסתכל על ספר החוקים, ועל החוקים שעוברים, אתה יודע, לא סתם בכנסת שבין 2015 ל-2019, שיאן החקיקה היה חק מהאופוזיציה. לא סתם האופוזיציה, מהרשימה המשותפת, דוב חנין, תותח. איך הוא הצליח להעביר כל כך הרבה חוקים? אין חוק שהוא העביר שלא היה בשותפות יחד עם חבר כנסת, יחד עם גורמים מהקואליציה. בסוף השיתוף פעולה הזה, שאולי מוצנע באולפנים ומוצנע בחדשות, קורה יום-יום וכל יום, ואני חושב שרק אחרי שהגעתי לכנסת פיזית, ממש הצלחתי לראות עד כמה זה קורה כל הזמן, ואת זה מה שאנחנו בתור נוער אולי צריכים להראות. אני חייב להגיד על החוק, אנחנו הגשנו את החוק להורדת גיל ההתפקדות, וזה היה בכנסת ה-24, שעדיין הממשלה הייתה והקואליציה הייתה קיימת ובועטת. בועטת. והשאלה המרכזית... בועטת אחת בשני בתוך הקואליציה. היה לנו שני חוקים שהתלבטנו או זה או זה. וברגע שהחלטנו על זה, אנחנו גם היינו צריכים לשלב הבא, דרך מי אנחנו מגישים. שזאת הייתה השאלה, אני זוכר שהיינו יושבים ומדברים שעות, גם עם עומר, והיינו פשוט יושבים ומדברים... עומר בן גירה היה הזמן שלי. נכון, ועכשיו הוא יושב ראש. פשוט ישבנו ודיברנו, דרך מי אנחנו מגישים. מצד אחד, אני רוצה, אני... המפלגה הגדולה בכנסת, הליכוד, דרכנו זה הוגש. מצד שני, הכי הגיוני שזה יקרה, שדרך מפלגת הקואליציה, כי יש איזה יותר סיכוי לעבור. ואני חושב שגם זה מתחבר לשאלה שכאילו, איך אפשר למצוא פשרה לרפורמה המשפטית? איך אפשר כן להעביר את זה בהסכמה? ואני חושב שדווקא המקרה שלנו, זה הדוגמה הכי טובה לזה. שברגע שאני באתי ואני עשיתי ויתור לזה שאני אומר, טוב, בוא נחשוב בצורה הגיונית, בוא, אוקיי, יש יותר סיכוי, אני רוצה שהחוק הזה יעבור, אני רוצה שבני נוער בישראל כן יהיה יותר השפעה. ואמרתי, טוב, אני אסכים ואני מבטר שהחוק הזה יוגש דרך רק אמילי מועטי מהעבודה, עשיתי ויתור מסוים, אמרתי, לי יש לי מטרה שאני רוצה שהיא תעבור, לשתנו יש מטרה משותפת, אם אני צריך לעשות ויתור הכי קטן שאפשר כדי שזה יעבור, אז אני אעשה. ואני חושב שגם ברפורמה הזאת, שתי הצדים, גם אם יש... כמה נושאים שגם אם זה כואב, ואני בטוח גם, אם אתם תעשו ויתור, לנו זה לא יהיה 100%, אם אנחנו נעשה ויתור, גם לכם זה לא יהיה 100%. זה נקרא פשרת הנשיא. אין מה, אנחנו צריכים, גם פה ברפורמה, אנחנו צריכים לעשות כן להגיע לפשרות, ו... אני חושב שאני מסכים איתך אידיאולוגית בנוגע לפשרות, אני חושב שהרפורמה, או אני אקורא לזה הפיכה משטרית, זה נושא שבו היכולת שלי להתפשר, היא קיימת, אני יודע גם שאני בדעותיי האישיות חושב שאקטיביזם שיפוטי הוא דבר שצריך לשים לב אליו, צריך לראות איך מתבודדים איתו. אני חושב שעילת הסבירות יכולה להיות מצומצמת, אבל אני חושב שמרחב הגמישות, לפחות של המחנה שלי כאן, הוא מאוד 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 קטן, בגלל שאין דבר כזה חצי דמוקרטיה. צריך למסד את היחסים בין הרשויות. הלוואי והיו עושים את זה בכל ממשלה, שבה המנהיג שלה לא מועמד לכתב, לא מועמד במשפט עם כתב אישום עם שלוש תיקים, כי זה דבר שהוא מפחיד. מה שאתה אומר, אני יכול להבין. אבל שנייה, אתה נסים. אחרי שהכרתי בכך שכן, תהיה רפורמה, וכואב לי, לא כואב לי, זו דעתי, יכול להיות שאני שם גם במחנה שלי שלא מסכימים על זה, וצריך להגיע לפשרה, צריך לראות לאיזה פשרה מגיעים, כי יש מקומות שבהם... חצי דמוקרטיה זו לא דמוקרטיה. מה שאתה אומר לי זה דברים שאני יכול להבין אותם, אני יכול להבין אותם, ואני רוצה לשאול אותך משהו מה אתה חושב. אני ראיתי משפט של דוד בן גוריון, שבאמת, הוא מדבר על זה, הוא היה באמת היה ראש הממשלה הראשון. אני רק, כאילו, הנה תשמע, ככה. אני מניח כי אפשר למסור... לפני שאתה מתחיל, אני אומר של דוד בן גוריון, וזה מדהים. כל משפט שתיתן, לא משנה על איזו עמדה שלו, אפשר בחיפוש קצר באינטרנט למצוא את צד שני. יהודה ושומרון, דת ומדינה, הכל. לגמרי. ככה, איני מניח כי אפשר למסור לבית המשפט שיקבע עם חוקים של הכנסת כשרים או אינם כשרים. מוטב שיעשו חוק רע מאשר מיעוט ישתלט, כי העם לא יסבול זאת. לא כל כך מהר מקבלים שלטון הרוב אצלנו, שלטון מיעוט לא יקבלו, גם אם אין לכך כל הצדקה מוסרית והגיונית. בעצם מה שהוא אומר פה, שעדיף שהכנסת תחוקק חוק רע... מתי הוא אמר את זה? מזמן, בטוח... הקטע הוא שאני מסכים שבעולם מתוקן, בית המשפט לא היה פוסק על סמך שיקול הדעת, האם חוק של כנסת הוא נכון או לא נכון. בעולם מתוקן הייתה לנו חוקה מאוד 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 ברורה, שמסדירה... שנייה. א', מסדירה את היחסים בין הרשויות, וב', קובעת
מה בסמכות הכנסת ומה לא בסמכות אני הכנסת. אני חייב להגיד. שני, okay. כי לכולנו הרי ברור שלא בסמכות הכנסת להורות על הוצאה להורג של כל, של כל האנשים שעברו את 1.82 מטר. אני בעד, זה יהפוך אותי לאדם הכי גבוה בארץ, אבל לא בסמכות הכנסת. אבל יש מקומות שהם יותר אפורים, צריך ליצור, אני קורא לזה חוק יסוד חקיקה, הלוואי שזה יהיה חוקה, את המסמך שיעגן את זה. כאשר, שנייה אחת, בבקשה. הבמה שלך. אני מביא שיעורי אזרחות. כאשר אנחנו באים ומחסלים, והרפורמה או ההפיכה המשטרית הזו, לפני שהמחאה, באמת להשקפתי, הירואית, הצליחה להכניס את שני הצדדים למסע ומתן, אמרה לחסל את כל היכולת של בית המשפט, לפסול חוקים ולבצע ביקורת שיפוטית על חקיקה, ובמקביל גם לקחת את כל העצמאות שלו, כי מי שימנו את השופטים יהיו הפוליטיקאים. אני חייב להגיד לך שגם אני... זה לא האיזון. גם אני בהתחלה חשבתי שחוקה זה רעיון טוב, שחוקה כן יכולה לפתור את הבעיה, להגדיר מה פותר את זה ומה פותר את זה, מה הסמכויות של בית המשפט, של הכנסת, של זכויות אדם, באמת חשבתי שזה אחלה פתרון. ואז הלכתי לשאול את חבר הכנסת שמחה רוטמן, למה אתם בעצם לא מחוקקים את זה? ומה התשובה הייתה? אני זוכר מה הוא עניין לנו באולפן שהתראה. לא, זה לא היה קשור לזה. זה אני הלכתי באופן פרטי ושאלתי אותו. ותרקי, שמחה, זה באמת, הם גם בעד, זה הם גם בעד חוקה. ואני חושב שבחוקה זה יכול להיות אחלה פתרון. למה לא עושים את זה? ואולה תשובה שתגרום עוד ויכוח. מה בעצם? מי יאכוף את זה? מי יאכוף את החוקה? אתם תגידו בית המשפט העליון, אנחנו נגיד הכנסת או הממשלה, וזה יוצר עוד ויכוח. אתה תסתכל על ארצות, אנחנו אומרים כל הזמן להשוות עצמנו לארצות אחרות. בארצות אחרות או שבית המשפט העליון ברוב מיוחד, או שמוסד ספציפי שנועד בדיוק לדבר הזה, אתה לא יכול לתת לכנסת את היכולת, אבל אתה לא יכול לתת לכנסת את היכולת האבסולוטית לשלוט. כל שלטון שהוא מרוכז, וזה עלו לפני מאות שנים, שתנאי הכרחי לדמוקרטיה הוא ביזור סמכויות, הוא חלוקת סמכויות. גם לרצון העם יש את המגבלות שלו, כי רצון העם הוא ערך דמוקרטי ראשון במעלה, בלי רצון העם אין דמוקרטיה. העם הוא הריבון ובלי רצון העם אין דמוקרטיה, אבל גם בלי זכויות אדם אין דמוקרטיה, ובלי הגנה על זכויות מיעוט אין דמוקרטיה, ובלי הגבלת השלטון אין דמוקרטיה. אני הייתי בגרות באזרחות לפני שנה, אתה עשית כבר בגרות באזרחות? לא. אז אתה לומד את עקרונות הדמוקרטיה. עכשיו, לדעתי, תוכנית הלימודים אזרחות היא לא נכונה, בגלל שהיא נומדת לשנן ולא להבין את החומר, אבל לא משנה. זה מאוד ברור ובולט, וזה גם הגיוני, שמדינה שבה, או כל ארגון, שבו לרוב תהיה הסמכות האבסולוטית, הדרך קצרה היא להריצות הרוב. מושג שאגב רוטמן לא מכיר בקיומו. אני... כי כאילו, אני... מה שאתה אומר זה מאוד הגיוני, ואני יכול גם להגיד לך, אני משהו שאני חושב שגם לך זה יראה הגיוני, כי באמת יש בזה דברים נכונים. זאת אומרת, לא נראה לי הגיוני שבית המשפט לקח עצמו סמכויות שאין שום חוק שמותיר לו אותם, כי הרי תן לי עכשיו חוק... אני אתן לך. איזה חוק מתיר לבית המשפט העליון לפסול חוקים? אתה ביקשת כל כך יפה, מי אני שאסרב? חוק יסוד כבוד האדם וחירותו מכיל בתוכו את פסקת ההגבלה, שאומרת שאסור לכנסת לחוקק חוקים שמפרים זכויות שנמצאות בחוק הזה, אלא לתכלית ראויה, בצורה שהולמת את היותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, וברמה שאינה עולה על הנדרש. ואיפה הם היו בגוש קטיף, בהתנתקות? לגרש אדם מהבית שלו זה לפגוע בחירותו של האדם. לגרש אדם בבית שלו זה פוגע בחירות, בהתנתקות. לגרש אדם מהבית שלו, לגרש בגוש קטיף, זה פוגע בחירות של בן אדם. למה הם לא פסלו את זה? כי אני בטוח שאם הייתי פעם למחש אני מגרש אותך, זה גירוש. כי למדינה ישנה הזכות, לפחות לתפיסתי, לקבוע את הגבולות שלה. לרוב, וזה אגב, אני חושב שהרפורמה וההפיכה המשפטית הן לא לגיטימיות, אם מחר הממשלה תחליט לספח את יהודה ושומרון, אני אחשוב שזה יביא אותנו לחזון אפוקליפטי, אני אחשוב שזה הולך להביא אותנו או למדינה לא יהודית או למדינת אפרטהייד, אבל זה סמכות שנתונה לממשלה. לפנות את גוש קטיף בדיוק כמו שלספח יהודה ושומרון, זו סמכות לגיטימית. לעומת זאת, לשנות את המבנה החוקתי של המדינה בצורה הזו, זה דבר שהוא לא לגיטימי. בית המשפט, אף אחד לא דיבר על זה שהוא יכול לפסול את סיפוח בקעת הירדן, שהאופציה הזו הייתה על השולחן לפני כמה שנים, נכון?
אני... זה צעד שהוא במוצהר צעד של מדיניות, אבל בואו נמשיך הלאה. מה שאתה אומר פה, אני יכול להתווכח איתך על זה שעות, ואפילו אתה יכול גם להגיד שפתאום באמצע אחרים אני מתקשר לך, אנחנו מנהלים שיחה של שעתיים, ופה אנחנו יכולים גם לנסוע עד הלילה, הרבה יותר. בואו נדבר על חודש הגאווה. אוקיי, בואו נדבר. אתה יודע, אני מדבר עם הרבה חברים שלי, ימנים, ואומרים, למה צריך את החודש הזה? גוש הגאווה הוא גוש חזק, הוא כבר, יש כאלה שאומרים, להטביסטן, כותרת של כתבה או של גיליון בערוץ 14, הזוי לדעתי. אז לפחות איך שאני רואה את זה, שכשהגענו למצב שבו יש סגן שר במשרד ראש הממשלה, אדם שהוא עומד בראשות מפלגה, נועם, שראשי התיבות שלהם עם נורמלי בארצנו, וכל קיומה, כל מהות קיומה הוא להילחם באנשים ששייכים לקהילה הלהט"בית, כמובן שצריך חודש גאווה, ומאמת אם מה אתה חושב על זה? אני... האם לדעתך צריך את חודש הגאווה? האם לדעתך המצב של הקהילה הגאה כיום בארץ הוא כמו שאמר בן הזוג, אם אני לא טועה, בן הזוג של אמיר אוחנה, ברעיון משותף, שהמאבק של הקהילה הגאה הסתיים. אתה מסכים עם דבר כזה? דבר ראשון, כן. אני, דבר ראשון, עצם זה ש... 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 שיכולים... בני זוג בתל אביב ללכת, ללכת ברחוב. בתל אביב. בתל אביב. ואני, אגב, אני בעד, אני נגד אלימות בהכל, בכל נושא שיש, אני נגד אלימות. לא משנה אם זה, אם זה קשור במצב ביטחוני או, או חודש הגאווה, בכל נושא, אני נגד אלימות. וחודש הגאווה, לדעתי, חודש, זה יותר מדי. אני יום אחד, סבבה. אתה מוכן שבוע גאווה, אבל לא חודש גאווה? בסוף זה עניין של העיקרון, העניין אני... הוא האם צריך את הזמן הזה, את המשאבים האלו לדאוג, האם צריך להמשיך להיאבק למען זכויות, או האם חלאס, אתם יכולים להסתובב בעיר אחת או בשתי ערים לטול הארץ, בלי שיזרקו עליכם אבנים, סבבה, יום טוב. יש לי שאלה לך, נכון? עכשיו אני, רואים את זה בתל אביב ובעוד ערים אחרות, שיש דגל ישראל, דגל העירייה ודגל הגאווה. עכשיו, לי זה טיפה מפריע, אין לי שום בעיה, אני אספר, אין לי שום בעיה עם הקהילה הגאה. שום בעיה, אני מכבד כל אדם באשר הוא, יכול לעשות מה שבא לו, אני לעולם לא אפגע בשום בן אדם, ואני מכבד אותם. יש לי חברים שהם חלק מהקהילה, ואני משתף איתם פעולה, והם חברים הכי טובים שלי. אבל מה שמפריע לי, שאם היה לצורך העניין דגל חב"ד, עם הכתר ומשיח והכל, זה כפייה דתית. מפריע לי שזה מרגיש לי קצת צביעות. זו כפייה חילונית, כאילו? לא, אני לא אומר שזה כפייה חילונית. אבל אני חושב שכמו שעכשיו את זה מקבלים, ועוד פעם, אין בעיה שזה יהיה. לי ללכת לראות את זה, לא יעשה לי כלום, ואני מכבד את זה. אבל לי מפריע שאם עכשיו היה דגל של משיח וכתר והכל, זה כן היה עושה, זה כן היה עושה בעיות, וכפייה דתית, וכו' וכו'. אמרת, עם אלה שזה מקבלים. אז אתה בעצם אומר, בגלל שיש אנשים שלא מסוגלים לקבל את היותם של בני אדם אחרים בקהילה הגאה, ולא מסוגלים לקבל בני אדם אחרים, זה לא שהאנשים האלה צריכים לעבוד על עצמם, צריכים ללמוד מה זה פלורליזם, צריכים להיפתח, זה שבני האדם האחרים צריכים להצניע את עצמם. ואני שואל בעצם, למה? כאילו, אם אדם X לא מוכן לקדם אדם אחר, למה האדם האחר הוא זה שצריך להתמודד עם זה? למה לא אדם X צריך לוודא שהוא לומד לקבל את הסביבה שלו? אתה בעד שיהיה דגלים של משיח ב... יש חברה לא מבוטלת ומאוד גדולה בישראל, שהיא חברה מסורתית, דתית, חרדית, שכל אדם מסורתי, הוא מאמין גם בביאתו של משיח בעזרת השם. אני בתור אדם דתי, מאמין באמונה שלמה שהגיע משיח בעזרת השם. ואני מאוד הייתי שמח לראות ליד הדגל, ליד דגל ישראל, דגל משיח. ואתה היית מקבל דבר כזה? אני חושב שזו השוואה שאתה משווה בין תפוזים למלפונים. דגל משיח מייצג אמונה מסוימת. נכון. דגל הגאווה לא מייצג אמונה מסוימת, הוא מייצג מיעוט שנמצא נכון להיום. זה לא מיעוט. הקהילה הגאה זה לא מיעוט? לדעתי, לא. יש חברה מאוד גדולה, לא רק בארץ, גם בעולם. שמיעוט לדעתי זה מיעוט. מיעוט, יש רוב ויש מיעוט. הקהילה הגאה היא בהגדרתה מיעוט. אבל הכל זה באופן יחסי. הכל באופן יחסי. ולדעתי, זה שהולך, זה שהולכים בתל אביב ומצד הגאווה ובירושלים, לדעתי, זה לא נראה לי מיעוט. יש כל כך הרבה, גם אם לא כולם חלק מהקהילה, גם אם לא כולם הומואים, לסביות, הראל, תראה, קודם כל אני שמח שאתה מודה סוף סוף שההפגנה גורמת למשהו להיות הרוב. תודה רבה, אפשר לסגור, אפשר להתקן אולי את רוטמן, שאנחנו הרוב, ואי אפשר לקדם את הרפורמה. אבל אתה יודע, מצעד הגאווה, או, אני אלך עם ההיגיון שלך, אם מצעד הגאווה של 20-30 אלף זה רוב, אז כמה אנחנו שבאנו 200 אלף לקפלנים? וכמה זה בקלפי? 64. אז אתה מסכים איתי שבסוף מצעד גאווה לא אומר על רוב? לא רק, לא רק, ואני חושב שאם היה... אתה יודע, יש נתונים, הראל. מה זאת אומרת? לא הבנתי.
אמרת שהקהילה הגאה היא לא מיעוט. יש נתונים, יש סטטיסטיקה, סטטיסטיקה זה מדע. אבל הכל באופן יחסי לאיך שאתה מסתכל על זה. לדעתי הניצחון של הקהילה הגאה זה בזה שזוג יכול ללכת ברחוב, מחזיק ידיים, בתל אביב, ולדעתי גם בעוד מקומות בארץ, לדעתי גם בעיר שאני גרה במודיעין, יש כאלה ולא קורה להם כלום. אבל הוא לא יכול להתחתן. אני חושב שאנחנו מדינה יהודית, שאנחנו הולכים על פי ערכים יהודיים, ולדעתי גם ככה זה צריך להישאר. וכל הפעם, כל אחד צריך לעשות את הוויתור שלו בנושאים, כי אני יכול לעשות ויתורים בשבילך, ואתה יכול לעשות ויתורים בשבילי, כי אם לא היינו יכולים לעשות ויתורים בשביל כל אחד, אף אחד כאן לא היה מצליח לחיות פה. והיה לי מאוד כיף השיחה הזאת איתך. גם לי היה. מאוד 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 מעריך אותך ברמה האישית. ואנחנו הדוגמה שכן אנחנו יכולים לדבר בלי לריב מכות ובלי לזרוק ביצים אחד על השני ובלי לקלל. תראה, אם אתה רוצה להזמין אותי מתישהו לריב ביצים, אני אשמח. היה לי פעם בקפלן, זרקו עליי ביצים, מגבניות. דוגמה שאני, אתה יכול לדבר עם נער ימני ולא לקרוא לו קיצוני או הומופוב וכל הדברים האלה, ואני לא קורא לך בוגד. ואני מקווה שעוד שיחות כאלה ברחבי הארץ, אם זה בבית הספר, בכיתות, בשכבות, יתקיימו. וזה לא כזה נורא, אני לא נשכתי אותך ואתה לא נשכת אותי. עדיין. טוב, אז תודה רבה שהייתם איתנו. אני הייתי אייל צמיר, אראל. צוריה. תודה רבה. אנחנו היינו מכנה משותף. תודה רבה לכולם. תודה רבה לך, אייל. אנחנו מצטים בעצם.